שלום לכולם, אנחנו נמצאים בשאלה מספר 5 בפרק הכמותי הראשון במועד דצמבר 2015, ולפנינו שאלת הספק. איך אני יודעת? לפי המילים קצב. אוקיי, אז יש לנו בעצם בעיית הספק. בעיית הספק, יש לנו נוסחה, נכון? איך אני מוצאת את ההספק? ובכן, הספק שווה לעבודה לחלק בזמן. כלומר, אם אני יודעת מהי העבודה ומהו הזמן, אני יודעת את ההספק. ולמה אני רוצה לדעת את ההספק? כי זה מה שמבקשים. אז אני חוזרת לשאלה. בעצם, מה מבקשים? כמה עמודים קרא דני בדקה. עמודים בדקה. זה הספק. זה בדיוק הספק. אז קדימה. עכשיו נחזור לשאלה. אז מה העבודה שלנו? דני נוסע באוטובוס. הוא קורא 10 עמודים. נכון? זה מה שהוא קורא. דני קורא 10 עמודים בקצב קריאה קבוע. ואוטובוס נוסע, אז אוקיי, אז דבר ראשון, מצא לי את העבודה. 10 עמודים, כלומר, זה העבודה, הוא הספיק לקרוא 10 עמודים. עכשיו, מה הזמן? אוקיי, אז מה יש לנו? האוטובוס נוסע למרחק של 1,000 מטרים, אז זה המרחק, נכון? זה הדרך. במהירות של 100 מטר בדקה, זה המהירות. אז אם אני יודעת את הדרך ואני יודעת את המהירות, מה אני יודעת? את הזמן, נכון מאוד, שאני כותבת. הזמן שווה לדרך חלקי מהירות. זה אומנם לא בעיית תנועה, אבל יש כאן נתון, יש פה שני נתונים שנדרשים לי כדי לחשב את הזמן. אז קדימה. בעצם הדרך שעובר האוטובוס זה 1,000 מטרים, המהירות. 100 מטר בדקה. עכשיו שימו לב, הדרך היא במטרים, והמהירות היא במטר לדקה. אם היה לי פה קילומטר או סנטימטר, הייתי צריכה לעשות איזושהי אמרה, אבל אין לי. ולכן, סלחו לי, ולכן, אני פשוט מצמצמת. סך הכל, 10. 10 מה? דקות. אוקיי, אז הזמן זה 10. עכשיו, בעצם סיימתי. דני קורא 10 עמודים ב10 דקות. אז כמה עמודים הוא קורא בדקה? עמוד 1. ולכן, תשובה מספר 1 נכונה. שיהיה לכם המון בהצלחה.